ימי אלול, העבודה ממטה למעלה. עכשיו, מהשבת הזאת, מתחילים להכין כלים. כלים לראש השנה, כלים ליום הכיפורים, כלים לימים של חג סוכות, 21 יום האלו. זה 30 יום של הכנה. עיר אחת, להבדיל, היה בתקלה גדולה במערכת המים. אמרו, שמעו, אין ברירה. אילוץ, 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 אין ברירה. בונים כל התשתית של המים מחדש בעיר. התערבב הביוב עם המי שתייה, עם זה, עם זה, בעיה קשה, אין מה לעשות. תלכו עם המשל הזה, ישמח אתכם הרבה. ניתן לכם המחשה מאוד מאוד ברורה. עבדו 10 קבלנים, יום ולילה, 24 שעות. הכי מהר שאפשר, הכי מקצועי, לבנות תשתית חדשה. כל העיר כמר ככה. אבל תוך שבוע, ברוך השם, יש מים. למתיים בשבוע הזה, בשבוע הזה, צריך שיהיה מים לאנשים. צריך שיהיה מים לאנשים. איך עושים שיהיה מים לאנשים? אומרים, תשמעו, יש 20 נקודות מחלקי מים. יש ברזים גדולים. יש עיברים ענקיים. יש מאגרים עצומים. כל תושב זכאי להביא כלים, הם עלו לו אותם. מי שיביא כוס, ראיתם הכוס, אני מחזיק ביד, יביא כוס, הם עלו לו כוס. מי שיביא מגש מלא כוס, הם עלו לו מגש. מי שיביא דלי של שטיפה של 10 ליטר, הם עלו לו 10 ליטר. מי שיביא דלי של איזה פח של 250, הם עלו לו. מי שיביא עוקב, הם עלו לו עוקב. אין מגבלה בכמות, יש מגבלה בכלים. זה בדיוק העניין. בימי אלול אנחנו יוצרים כלים. אחרי שאנחנו יוצרים כלים נפלאים באלול, השתבח שמו לעד, העבודה של ימים הנוראים, של ראש השנה יום א', אחר כך יום השני, יום הראשון תיקון של הכתר, שני חוכמה, בינה, ועלה, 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 עד כיפור. מתקנים כל העניינים, שתבח שמולד. כמו שדיברנו כל ההתחלה של השיעור. בכל השנה, בתפילה של כל יום, אנחנו ממשיכים את השפע של אותו יום. את הברכה של אותו יום, פרנסה של אותו יום, השפע של אותו יום, הבריאות של אותו יום, חוכמה, בינה, דעת, ההשגה של אותו יום. בימים הנוראים אנחנו לא עובדים על השפע הפרטי של היום הזה, אנחנו עובדים על השפע של כל השנה כולה. כל יום בעבודה שלו הוא נוגע לכל ימות השנה הבאה. לכן זה כל יום כפול 365, בשנה מעוברת, אז בהתאם. לכן זה ימים הרבה כובד משקל.